תודה שחזרתם אלינו. איזה כיף שחזרתם. מי שחזר עכשיו, שיחזיק חזק. כי אנחנו הולכים לדבר על סליחה בזוגיות, על מחילות וחשבון נפש שאנחנו עושים עם האדם שבעצם הכי קשה לנו, כי אנחנו כל יום איתו, וזה בן הזוג שלנו. ואני לא יודעת אם אתם מודכנים, סולחים לדודות, סולחים לחברות, סולחים לבן אדם שלא צריך לשאול איתו בלילה. אבל הבן זוג לא סולחים 5 ימים, מי סופר? 5 ימים לא סולחת. אז דנה וייסבורד, מטפלת זוגית ומשפחתית, אולי תעשה פה סדר לקראת יום כיפור. למי שלא צפה בפרקים הקודמים, אז מהשבוע שעבר אני לא מדברת עם ליאון, אבל מסיבה מאוד מוצדקת. אני מדברת איתו רק קורקטית, לא מגיע לו מעבר לזה. בוקר טוב. בבקשה, לטיפולך, דוקטור, בבקשה. אז למה את לא מדברת עם ליאון? אני אחסוך מכם. אוקיי. באמת, אני אחסוך מכם. היא תחסוך את הפרטים, כי היא לא צודקת. אבל מגיע לו, אני לא אעשה לו שיימינג. אוקיי, אבל בואי, באמת, זוגות יכולים להגיע למצב של באמת מועקה קשה, לבוא ולבקש סליחה מבן זוג או בת זוג, זו משימה מאוד קשה, במיוחד לאנשים ספציפיים. מצאת לך לבקש סליחה ממני. לא, אני לא מדבר על הספציפית עכשיו, אני מדבר באופן כללי, לבקש סליחה, יש אנשים שזה קשה להם, בלי שום קשר. 5 ימים עוד לא התנצלת. אני צריך להתנצל. לא יאמן. אבל בואי, האם אתה רוצה שאני אעמיד את זה ל... לא, זה תוכנית טלוויזיה, אני מזכירה. יש צופים בבית, אנחנו לא פה לבד. האם אתה רוצה שאני אעמיד את זה לשיפוט הקהל? אתה לא רוצה. בבקשה. האמת שלא, זה פשוט יעלה אותו. זה היה כל כך פשוט רק לבקש סליחה, אבל בדרך כלל כשאנשים מבקשים סליחה, הם עושים את זה הרבה פעמים מתחושת אשם, ולא כי זה סליחה באמת. לא, מה זה סליחה באמת? הנה, זה כבר דיבור נשי שאני לא מבין. מה זה סליחה באמת? בן אדם מבין שהוא טעה, יכול להיות לתפיסתה טעיתי. עשיתי משהו לא בסדר. מה, לא רחסתי לי? סתם, לא, הגבתי ב... נגיד, הוא דיבר אליי בצורה לא מכבדת. כן. מילים שאני לא מוכנה שידברו אליהם. יש סליחה ויש סליחה. יש מקרים שבהם... ברגע של... לא משנה. יש מקרים שבהם מדובר במשהו מאוד מאוד קטן, כמו, לא רחצתי כלים, לא, אתם יודעים, היום יום. משחת, לא סגרתי את הפקק של המשחת שיניים. או, זה דוגמה מעולה להרבה נשים. לא ראתי את האסלה. בכלל. זה נורא. אסור לדבר על זה. לא ראתי את האסלה. אז כאשר זה משהו שהוא מאוד מאוד קטן ומבקשים סליחה, זה עובר. כאשר מדברים על... כשאני חושבת על סליחה בזוגיות, תסלחו לי, אבל אני חושבת על דברים הרבה יותר גדולים. את יודעת מה? אני אגיד לך את זה ככה. ליאון אמר לי דברים לפני כמה ימים, אני לא מצליחה, גם אם אני רוצה, אני לא מצליחה להתגבר על זה. אני לא מצליחה להתגבר על זה. בדרך כלל אנחנו לא מצליחים להתגבר בגלל הפירוש שאנחנו נותנים למה שנאמר. הרבה פעמים יכול להיות משפט נורא נורא פשוט, טוב יאללה אין לי זמן עכשיו, או סתם, אוקיי, אולי יותר כבד. ואנחנו מפרשים את זה כזלזול, כהשפלה, כמשהו הרבה יותר קשה. הבן זוג שלנו בכלל לא מבין מה אנחנו רוצים ממנו, כי הוא כולה חופף אותנו. ואם המקרה הקשה שהבן זוג באמת אמר דברים מעליבים ופוגעים שלא מפרש... אמר זה מלא. בדרך כלל כאשר מדובר על דברים מאוד קשים, זה עשה, לא אמר, או עשתה. זה לא רק הבנים עושים, גם הבנות עושות. עשתה, נכון. ואז אני ממליצה בדרך כלל על תהליך ממושך וארוך של סליחה. איך עושים? מה זה אומר? גישור? גישור? לא, לא גישור. טיפול לעבר סליחה. כאשר השלב הראשון של סליחה הוא בעצם בכלל להכיר במה הבן אדם השני מרגיש, ועצם זה שהוא נפגע. כי הרבה פעמים... ולא לצחוק עליו, אוי, מה נפגעת? אה, זה שטור דבר, עזבי, זה שטור. רגע, אבל האם נכון מניסיונך... שנייה, מניסיונך עם זוגות, האם זה נכון שנשים סולחות פחות? או נותרות יותר? לא, ממש לא. ממש לא. נשים מתעכבות על פיפסים. גברים, אני מחפש תמיכה מהצלמים הגברים פה שמאשרים לי שנשים סולחות פחות ונותרות יותר. לא, לא, סתם לא נעים להם ממך. ליאון, בדרך כלל כאשר גברים... לא. כן. כאשר גברים מקבלים מכה, אני מדברת על מכה, אם זה בגידה, אם זה בגידה כלכלית, גם יש, כל מיני סוגים של דברים דרמטיים שקורים, הסליחה הרבה יותר מורכבת וקשה. אצל גברים. הם לא יודעים איך להתמודד עם הרגשות שלהם. סליחה גברים, כן, אין לי שום דבר נגדכם, אבל באופן כללי, בהכללה. לא, זה ידוע, גברים לא יודעים לדפל ברגשות שלהם. ואז התהליך הוא מאוד מאוד משמעותי. קודם כל, שהאישה שמולם תשב ותראה מה קרה להם בכלל, מה עוצמת הפגיעה שקרתה שם. תכיר בחלק, תקח אחריות. אצל גברים, אגב, לפעמים הם מסתירים את הפגיעות שלהם. זאת אומרת, לפעמים אומרים, למה לפעמים? לא אכפת לי. לא, לא פגעת בי, אבל כואב, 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 רק לא אומרים. נכון. לנשים הרבה יותר קל להתפרץ, לבכות, להראות חולשה. גברים הרבה יותר משחקים אותה מאצ'ו. דרך אגב, זאת בעיה. וזה בעיה באמת. לא, אני אגיד לך עוד בעיה. נגיד, אני אישה, אבל אני לא בוכה בקלות. אז ליאון אומר לי, אם היית בוכה, הייתי שם לב שאת נפגעת.
אבל אני למדתי לא לבכות. טוב, בואי נעזוב רגע את משקעי העבר. בואי נביט על העתיד. לא, אני רוצה שנקדם, אין לנו עוד הרבה זמן. תן לה לענות על זה עכשיו. איך סולחים, איך התהליך הזה מתחיל? שסליחה, את אומרת לשבת ולראות? אז קודם כל להכיר בזה שבן הזוג שלנו באמת פגוע. לקחת אחריות. ולא ללגלג עליו. רגע, שלב שתיים, לקחת אחריות. אל תוסיפי, די להקשיב לה, לא רוצה לשמוע. אם הייתי רוצה לשמוע אותך, הייתי מקשיב לך, בבית. אבל יש מומחית. שלב השני, הוא לקחת אחריות על מה שקרה. זאת אומרת, לקשר בין מה אני עשיתי לזה שהבן אדם פגוע לא סתם, הוא פגוע לא סתם נפל גשם מהשמיים. אלא לבוא ולהגיד, רגע, יש לי קשר בזה. להכיר באחריות שלי על הרגשות. ולבקש סליחה מעומק הלב וכאשר. אני בדרך כלל מושיבה זוגות זה מול זה. צד אחד מבקש סליחה, ואני שואלת את הצד השני, האם אתה מאמין לו? האם אתה מסתכל עליו בעיניים, ואתה מרגיש שזה כנה, וזה עמוק, וזה אמיתי, וזה לא רק טוב, יאללה, בואי נעבור הלאה. סליחה כדי למסמס. סליחה כדי, בדיוק, לא סליחה כדי למסמס, אלא סליחה מעומק הלב, ואם הוא אומר שהוא לא מאמין, אנחנו מתחילים את כל התהליך מההתחלה. עוד פעם. עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, עד שאני רואה שיש זגוגית בעיניים. וואו, זה שעות. זה לא תמיד שעות, אבל במקרים קשים זה תהליך, זה תהליך של סליחה. אבל זה חשוב ששני בני הזוג יעשו תהליך של בקשה סליחה. איזה חשבונות סוגרים כאן. לא, מה? רגע, אבל אם צד, אני לא מבין אותך. אם צד אחד פגע, אז על מה אתה רוצה שהצד השני יבקש סליחה? על מקרים אחרים. כן, אבל זה חשבונאות כבר בזוגיות. בדיוק. ואנחנו מנסים לא לעשות חשבונאות בזוגיות. לא, אבל לא לסגור חמישה ימים, זה לא חשבונאות. זה לא חשבונאות. אני יכולה להזמין מהתפריט אייטם על פנקסנות וחשבונאות בזוגיות, זה משהו שזה... בהחלט. זה נושא מאוד מאוד גדול, חשבונאות. קודם תסלחי, ואחרי זה נעשה. וכשזה מתחיל, אין לזה סוף, ואני אומרת שכל בן אדם אחראי ב-100% על עצמו. אין לנו 50-50 אחריות. יש לנו כל אחד 100% אחריות על עצמו. וזה שלא סולח? זה שלא צריך, צריך לעשות עבודה, וכן. וכדי שלסלוח, אתה לא מבקש סליחה. איך אפשר לסלוח לך, אם אתה לא מבקש סליחה? על מה? אני לא הבנתי עדיין. הוא עדיין, את מבינה, זה הכחשה של הזה. חזרנו להתחלה. יש לך עוד הרבה עבודה. יש לנו עד יום כיפור, יומיים. תודה רבה לך. תודה, דנה.